שלום לכם, קריאה שלישית בצוות שלנו השבוע, יושב ראש הקואליציה, חבר הכנסת דוד ביטן מהליכוד, חברת הכנסת שלי יחימוביץ', המחנה הציוני, העבודה, שרה עצני כהן, יושב ראש ישראל שלי. שלום. ואורי זקי, נשיא ועידת מרץ. אנחנו לקריאה הראשונה. בחלוף שבוע מאז שניצב מני יצחקי פנה ללשכת ראש הממשלה, היום קובעים מועד, זה יקרה השבוע, ואולי אפילו כבר מחר, כשראש הממשלה ייפגש עם חוקרי המשטרה לחקירה ראשונה. עוד אנחנו מדברים, וכשהדברים האלה משודרים, לפי כל הסימנים, החוקרים כבר בבית ברחוב בלפור אצל ראש הממשלה, דוד ביטן, לא יהיה כלום כי אין כלום? זה מה שראש הממשלה אומר, ואני מאמין לו. רוצה להדגיש שיחד עם החקירה סוגרים שבעה תיקים אחרים שנחקרו בחצי שנה האחרונה. הוא נבדק במסרק. כל הרכילות שהייתה עליו נבדקה בחצי שנה האחרונה, זה דבר אחד. דבר שני, גם לא צריך להתרגש בעצם העובדה שהוא מוזמן לחקירה בעזרה, מכיוון שאם היו עדים, אם מישהו אמר איזשהו משהו, אז חייבים לשמוע את הגרסה שלו בעזרה. זה המצב המשפטי. נורא קל להגן על הדברים שסוגרים. אבל הדברים שפתוחים, גם שפתוחים, אבל הדברים אומר, שפתוחים צריכים להדיר אותך. מה ההליך הנכון מבחינה המשפטית, זה שאם אדם מסוים אמר משהו שצריך להתייחס אליו, הדרך היחידה להתייחס אליו באמצעות הבאת הגרסה בעזרה, וזה מה שקורה, זה לא אומר כלום לגבי התיק, לא אומר מה יהיה בעתיד. ראש השאלה נחקר בעזרה כבר מספר פעמים והתיקים נסגרו, אנחנו מאמינים גם בחפותו, מאמינים שלא יהיה כלום, ו... זאת שיטה, ואני אומר לך, הנה, כבר תזכור מה שאני אומר אני עכשיו. אני אחזור אליך. בעוד חודשיים, שלושה, יפתחו עוד שתיים, שלושה בדיקות ותיקים. אין סוף לזה, הם מנסים להפיל ראש ממשלה שלא באמצעים דמוקרטיים. מי, היועץ המשפטי לממשלה מנסה? רגע, לא רגע, קשור, הוא עושה את העבודה שלו. אבל כל הזמן מביאים לו דברים לפתחו. אי אפשר לעבוד בצורה הזאת. שלי, זאת אומרת שהתקשורת, האופוזיציה והמשטרה... לא אמרתי משטרה. משטרה לא. לא, היא עושה את העבודה שלה. זה מקלה מתוזמנת שעושה. תקרא את מה שכתוב על נאום של אלדד יניב שאמר איך זה קורה בשטח. שלי. אחרי שראש הממשלה בנימין נתניהו מינה גם מפכ"ל למשטרה, גם יועץ משפטי לממשלה וגם מבקר המדינה, הוא אפילו נשאר בלי אותו כלי ששימש כל כך ביעילות את ראש הממשלה הנחקר לשעבר אהוד אולמרט שתקף את מוסדות שלטון החוק, לכן בצער לו הוא נשאר עם התקשורת. אני לא מאמינה שראש הממשלה חושב שאותם שלושה אנשים משמעותיים הם כל כך רופסים וחלשים עד שהם מתרגשים מכותרת בעיתון או מנסים לרצות את העיתונאים. תראה, אני לא בקיאה, בניגוד לפרשת אולמרט, שאגב אז הייתי חברה בקואליציה ואולמרט... אז אמרת דברים מאוד חריפים. אמרתי דברים מאוד מאוד חריפים נגד אולמרט, אפילו יותר חריפים, כי הייתי באמת כל עודד בקואליציה, אבל כך צריך לומר שגם אז, גם בימי אולמרט, לא היה שר בממשלתו שיצא נגדו, בדיוק כמו אהוד שהיום. אהוד ברק יצא נגדו. יצא בשלב נגדו. מסוים בשלב, הוא יצא נגדו. בשלב מאוד מאוד מאוחר. שוגש תבישום. כן. בשלב מאוד מאוחר, אבל בניגוד לפרשת אולמרט שבה הייתי מאוד בקיאה בפרטי החקירה, בפרשת נתניהו אני לא בקיאה. אני יכולה להגיד דבר, אני יכולה להגיד דבר אחד, ראש ממשלה שיש נגדו חשדות כאלה שגורמים למשטרה, למשטרה שהיא מקצועית ומיומנת, לפתוח נגדו בחקירה ולחקור אותו בעזרה, צריך להיחקר, כי אנחנו מדינה שיש בה... הוא יכול לתפקד תוך כדי החקירה? אני חושבת שבשלבים הראשונים כן. כן, אני חושבת שבשלבים הראשונים כן, כפי שאגב אולמרט המשיך לכהן בעודו נחקר, אבל יש שלב מסוים והשלב הזה הוא יותר ציבורי. זה השלב שבו העדויות נחשפות. הרי מתי אולמרט חדל בעצם להיות מסוגל מלכהן? כשהייתה עדות טלנסקי, כשנחשפו הפרשיות לציבור, והציבור לא היה יכול לשאת עוד ראש ממשלה שהוא כל כך מזוהם בחשדות פליליים. לכן כאן גם אנחנו נצטרך להיות עם אצבע על הדופק. במדינה דמוקרטית אומנם מחליפים ראש ממשלה בבחירות, אבל באותה מדינה דמוקרטית, כולם שווים בפני החוק. שרה עצני כהן, איך את מסתכלת? כל היום בודקים וחוקרים, את יודעת את זה. קודם כל, אם צריך לחקור, שיחקרו. טוב מאוד. מצוין. אני לא יודעת, אני לא בקיאה בפרטי הפרשה. מה שאני כן רואה... זאת הבעיה של רוב המדברים על הפרשה הזאת. בסדר, אז בשביל זה יש את גורמי החוק, בשביל זה יש גורמים משפטיים וגורמי אכיפה של המשטרה, והם יעשו את העבודה שלהם. את שותפה לדברים של דוד ביטן, שיסגרו תיק, יפתחו תיקים? אני לא יודעת, אני לא מתעסקת. זה קורה בשנה האחרונה, כל הזמן. אני מסתכלת על המסביב. אני יודעת שזה יישמע לכם נדוש ולעוס, אבל אני כן מסתכלת על התקשורת. אני כן מסתכלת על
על פתיחת השמפניות. ערוץ 10 היום בבוקר צייץ ציוץ באמת משמיץ על וילון שחור. מה זה קשור ליועץ המשפטי לממשלה? וילון שחור שתלו ליד בית ראש הממשלה כדי להסתיר את החוקרים. שטויות הבל, הם מחקו את הציוץ הזה אחר כך. אז בשביל מה להשמיץ סתם? בשביל מה לחגוג? כי הם חוגגים, הם לא עושים את זה, הם חוגגים. דבר שני זה אני מסתכלת מהצד גם על אותם גורמים שכל היום מטיפים לנו על חשיבות מערכת המשפט, על חשיבותו של היועץ המשפטי, שפתאום עכשיו כשהוא לא עשה, רק רגע, הוא לא עשה את מה שהם רוצים, אז הם קראו לו היועץ המשפחתי לממשלה וכל מיני הגיגים כאלה. אני נדהם מהימין הישראלי והיכולת שלו להגיד, ובראשו, ראש הממשלה נתניהו, אני זוכר את התקופה שאולמרט נחקר, תיקח, לך לארכיון, תראה את הכותרות של ישראל היום, התקשורת. עיתון שקצת מזוהה ראש הממשלה, כותרות כנגד השחיתות ולבאר את השחיתות וכל הדברים האלה. אותו דבר נגד ראש הממשלה שרון, אם אתה זוכר את צבי הנדל כעומק החקירה, עומק העקירה וכולי, הייתה סיסו ושמחו. אגב, אין מה להשוות. כנראה שהחקירה הזאת גם לא קשורה באמת לתחקיר תקשורתי, כי עובדה שאף אחד מאיתנו לא יודע מה מדובר. כלומר, זה לא איזה תחקיר תקשורתי שהוביל לפתיחת חקירה. כנראה זה דברים שמקורבים לראש הממשלה נתנו בחקירות שלו, בבדיקה המשטרתית, אני רוצה להזכיר, לחוקרים, וזה מה שהוליד את החקירה הזאת. לא קשור לתקשורת, לא קשור לשמאל, לא קשור לאף אחד, קשור לנתניהו ומקורביו. תודה. שלי, מילה על התקשורת והתפקיד שלה בפרשייה הזאת. תפקיד של התקשורת, לחשוף דברים שאנשים חזקים לא מעוניינים שיחשפו. נקודה. חוץ מלדווח על הפרפרים ועל פריחת הדובדבן ועל החצב שמבשרת בו הסתיו, בסוף זה התפקיד של תקשורת, תפקיד נורא נורא חשוב בדמוקרטיה. אני חושבת שהתקשורת היום מאוד מוחלשת, בגלל שהיא חוטפת כל הזמן על הראש, ואני בוודאי, אין שום רלוונטיות, לא משנה גם מה נגיד על התקשורת, זה לא דיון על תקשורת, אבל לא משנה מה נגיד על תקשורת, אין רלוונטיות בין מה שהתקשורת עושה לבין מה שהתרחש היום במעונו של ראש הממשלה, אם המשטרה החליטה לחקור, ומדובר ביועץ משפטי שהוא מאוד מחושב, והוא לא סס להגיש את ראשו של נתניהו על מגש, כנראה שיש דברים בגובה. אתה יודע מה, שלום, נמאס לי כבר מלדבר על ימין ושמאל בהקשר של שחיתות. שחיתות היא שחיתות היא שחיתות. יש שמאלנים מושחתים, יש ימנים מושחתים, וניקיון כפיים זו תכונה בסיסית ששליח ציבור צריך עוד לפני שהוא מוכשר וגאון ומנהיג. דוד ביטה, קודם כל תצטרף לזה שאין שמאל וימין בשחיתות. אבל בואי, יש פה מבצע מסודר להפלת נתניהו. אבל זה מה שאמרו על אולמרט. אז לא, אמרו, זה לא אותו מצב. את יודעת טוב מאוד שכל אדם בפני עצמו, כל מקרה לפי נסיבותיו, אין שום קשר אולמרט או לא אולמרט. יש פה מבצע, ראית בישראל היום את מה שילדד יניב אמר, לפחות הוא היה אמיתי כדי להגיד את הדברים כמו שצריך. יש פה מבצע, העיתונאי אומר משהו, צטטים את זה בתקשורת הלוך וחזור, אחר כך באים ואומרים, העם חייב לדעת ויש בדיקה. אנחנו צריכים להפסיק עם העניין הזה, ואנחנו נדאג להפסיק לא עכשיו, אלא לקדנציה הבאה לא יהיו דברים כאלה יותר. מה לא יהיה? לא תהיה תקשורת חופשית? אנחנו נחוקק חוק שלא יאפשר לחקור ראש ממשלה כשהוא כן. אתה רציני? גם בזמן אולמרט היה. אני מאוד רציני בעניין הזה. אתה יודע מי הציע את זה בזמן אולמרט? ודווקא היום קיבלתי גיבוי מרמון, ישב לידי בערוץ 10, ממש זה צודק. ממש מצאת את מי שיהיה המיליציה של החוק. תודה. ועכשיו נעבור. ועכשיו נעבור. יפה. תודה רבה. דוד ביטן. דוד ביטן, תודה. ועכשיו נעבור לעניין שהוא ממש ימין ושמאל. קריאה שנייה. אנחנו מדברים על סיפוח של מעלה אדומים תחילה. אם אתה שואל אותי לעתיד הרחוק, לספח את שטחי C. אני לא בעד לספח את שטחי D. טוב, אני פונה אל הימין, אל שרה עצני כהן. זה מה שצריך לעשות עכשיו, לספח את מעלה אדומים? תחילה. ואחר כך? להמשיך לגוש עציון. וזה יפתור לנו את כל הבעיות בהאג במועצת הביטחון. שום דבר לא יפתור את כל הבעיות. כפי שראינו, גם אוסלו לא פתר את כל הבעיות. הוא פתר כמה אוטובוסים מתפוצצים אמנם, אבל בעיות הוא בטח לא פתר, רק יצר אותן. מעלה אדומים תחילה, צריך 40 שנה חופרים לנו. אולי כדאי לחכות לפחות 3 שבועות עד ש... בסדר, זה... זה אתם בעד. אחלה, סבבה, אני באה לקראתך. אבל 40 שנה חופרים לנו על נסיגות שתי מדינות לשני עמים, המנטרה הקבועה, 20 שנה בפועל מנסים ליישם את זה, וגורנישט, אולי הגיע הזמן לחשוב קצת אחרת ולצאת מהקופסה. הקצת אחרת הזה זה משהו שהוא מורכב, זה לא שתי מדינות או מדינה אחת, וזה משהו שאפשר בהחלט לעשות אותו כמדיניות. מה אתה אומר, אורי?
אני אומר שזה כמובן טירוף דעת. אני חושב שהזהירו את נתניהו, נתניהו עצמו הזהיר את בנט שחוק ההסדרה יוביל... טוב, לא שמענו, אגב, לא שמענו שהוא תומך בזה, נתניהו. אבל גם, הנה, הוא לא תמך בחוק ההסדרה, נאלץ, כי כל דבר שבנט עושה, נתניהו מחרה מחזיק אחריו, העבירו את חוק ההסדרה, באה החלטה מועצת הביטחון שבעיני נתניהו היא נוראה ואיומה, יעשו את הדבר הזה. אגב, בהתחלה הוא מתנגד, יכול מאוד להיות בהקשר לאייטם הקודם, אולי כעומק הטיוח, עומק הסיפוח או משהו כזה, פתאום הוא כן ירצה לספח את מעלה אדומים. דוד ביטן, יכול להיות באמת שאתם תלכו אחרי בנט והילד שקד? זה לא קשור ללכת אחרי וללכת לפני. לגבי מעלה אדומים יש קונצנזוס לא רק בימין, גם חלק מהמרכז תומך בזה. אנחנו בעד סיפוח של של גושי התיישבות, אבל אנחנו... רגע, השאלה אם במסגרת הסדר, השאלה אם במסגרת הסדר או חד צדדי. אנחנו רוצים לעשות את זה במסגרת הסדר, אבל אם מועצת הביטחון והאום יחליטו להקמת מדינה פלסטינית באופן חד צדדי, בניגוד לעמדת ישראל, אז אנחנו נרצה לספח את זה ונעשה את זה מיידית. שלי, ב-15 בינואר תהיה ועידה בפריז, ששם אומות העולם יכולות ללכת עוד צעד אחד קדימה. כן, וכיוון שזה עוד הוכחה לכך, אחרי ההחלטה של מועצת הביטחון, שאנחנו צריכים לקחת את גורלנו בידינו ולא לתת לדברים להתנהל, כי כשהם מתנהלים, הם מתנהלים לרעתנו. לעניין מעלה אדומים וגושי התיישבות, כל זה לא רלוונטי. סוגיית, הסיפוח הוא כמובן טירוף מוחלט, אבל כשאנחנו מדברים על מעלה אדומים, אנחנו, אני מתכוונת למחנה השלום שתומך בפתרון שתי מדינות לשני עמים, אנחנו גם מבקשים לשמור את גושי ההתיישבות בתוך גבולותינו. אבל במסגרת הסדר. ובמסגרת הסדר כמובן. כל פעולת סיפוח היא פעולה אלימה, חד צדדית, זה לתקוע אצבע בעין של העולם, לעשות דבר שהוא לא יעשה מבחינת הדין הבינלאומי. ואתה יודע מה? רוב אנשי הליכוד מתנגדים לסיפוח. אנחנו פשוט עדים לממשלת ימין שבה ההתקדשות הפוליטית היא בין ימין לימין וכל אחד רוצה להיות יותר ימני מהשני. ואזרחי מדינת ישראל הם הקורבן להתקדשות הזאת. את לא יודעת מה עמדת על שאליכות. אמרו לנו שאומות העולם רוצות שניסוג. נסוגנו מאז, חשבנו שכולם ימחאו כפיים וקיבלנו מעבר למבצעים צבאיים ועשרות הרוגים, קיבלנו גם דוח ועדת שבס ודוח גולדסטון. אנחנו רואים שהעולם מגנה אותנו על עזה, למרות שהוצאנו את מתנו מהקרקע. זה לא הפתרון. אולי אחת המסקנות היא שצריך להגיע להסדר במסע ומתן. אולי, וניסו את זה. הפלסטינים לא רוצים את זה. אני מזכיר לך, שהפלסטינים, אבו מאזן וכו', הם רוצים לקבל מדינה בלי להתחייב לישראל על כלום. זאת הסכנה הכי גדולה שיש לנו מול הפלסטינים, בתמיכת האום ומועצת הביטחון. שאתה... הוא לא רוצה להסכים איתנו, הוא לא רוצה סוף הסכסוך, הוא לא רוצה להקים מדינה, הוא לא רוצה לוותר על זכות השיבה. דוד ביטן. הוא רוצה מדינה באופן חד צדדי על ידי החלטה שלו. לזה לא נסכים אף פעם. נגיד שאתה צודק. ואם זה יעשה, יהיו לזה... נגיד שאתה צודק, התשובה היא סיפוח חד צדדי? אם זה יהיה... אם האום יחליט על הקמת מדינה פלסטינית בלי שהם מתחייבים בפנינו לכל מה שמתלווה לזה, אנחנו נעשה סיפור על זה. כן. תראה, קודם כל, סוגיית הסיפוח זה באמת הדבר הכי קיצוני והזוי שיכול להיות, אבל... אבל מה עושים חוץ מלא סיפוח? עושים, לוקחים, מובילים יוזמה כלשהי, אבל חשוב לי לומר משהו על עניין הפתרון שתי המדינות שנוסע ונוסע ושוב נוסע ונכשל. הוא לא נוסע מעולם. הרי מה זה הסכמי אוסלו? הסכמי אוסלו זה שלב ביניים. זה שלב ביניים שממשלת הימין, שדוד ביטן הוא יו"ר הקואליציה שלה, מחבקת את שלב הביניים של הסכמי אוסלו. היא לא מחבקת, זאת המציאות בשטח ואי אפשר להתעלם. אני מבקשת להשלים. אם הסכמי אוסלו כל כך לא טובים, מדוע נמשך השיתוף הפעולה הביטחוני עם הפלסטינים? הרי זה חלק מהסכמי אוסלו. מדוע הרובים שיש בידי המשטרה הפלסטינית נשארים בידי המשטרה הפלסטינית? כיוון שהדבר הזה מונע טרור וממשלת הימין מחבקת את הסכמי אוסלו בשלב הביניים שלהם, אבל מוכנה להיתקע שם, וההיתקעות הזאת היא רגרסיה. באמת מחדל. נכון, יש לי גם ביקורת על הממשלה מימין. אבל זה לא אומר שאנחנו צריכים להיסחף שוב להזיות השמאל על בדבר שתי מדינות לשני עמים, ואני מחנה שלום לא פחות זה אג'נדה של ראש הממשלה בנימין נתניהו. אין ומתנהל מסע ומתן לשלטון. לא רוצים ולא מעוניינים. המתכון הכי מהיר לסיום הסיטואציה בשטחים זה תחילת צעדים חד צדדים כאלה שממשלת הימין שתביא לחץ בינלאומי בלתי רגיל, לאו דווקא אגב מארצות הברית, יכול להיות שטראמפ הם צודקים, יש עוד מוסדות בינלאומיים בעולם
המצב הנוכחי, אגב, של אוסלו, שאת כל כך נגדו, הוא מה שמאפשר את הסיטואציה שבה אנחנו כן כובשים ומרגישים בלי. תודה, אנחנו לקריאה השלישית. הצטרפתי היום למפלגת העבודה, אני מאוד שמח שבתוך כמה שעות אנחנו רואים שהעיינות עצומה ויש לנו מאות מתפקדים דרך האתר שהקמנו. רק מפלגת העבודה תחליף את שלטון נתניהו. זה לא יבוא ממפלגות אווירה ולא ממפלגות פלסטיות. שלי יחימוביץ', איזה רכש. אני חושבת שזה רכש ראוי ביותר. אדם שאני מכירה, מחבבת, מעריכה מאוד מאוד. בתקופה שהוא היה שר בממשלה, הוא היה היחיד שעז לצאת נגד מתווה הגז ולמנות את מגרעותיו ומושחתויותיו. ואני חושבת שזה דבר מאוד טוב. שאדם ראוי, אתה רוצה, אני אתחיל לספור את זה, אז אנחנו לא נגמור. בינתיים זה מוכיח את עצמו. אני חושבת שזה ממש... מוכיח את עצמו? גרמתם נזק של 18 מיליארד שקל. מוכיח את עצמו שמדינת ישראל מוציאה מיליארדים בשנה ומקבלת פרוטות שהגז לא מגיע אפילו לבחר. בוא נחזור למפלגת העבודה. 18 מיליארד שקל הפסדנו בגלל העיכוב. לא, זה פשוט לא נכון. בדיוק, זה מה שהיה. לא הונחה צנרת באשמת הממשלה. 18 מיליארד שקל הפסדנו. 18 מיליארד. ועכשיו חזרה למפלגת העבודה. יכולנו לתת אותם לצפון. דוד, בוא נחזור למפלגת העבודה. תכף ניתן לך להגיב על זה. אז על כל פנים, אדם ראוי ביותר, אמיץ לב, אומר את העובדות נכוחה, ואני חושבת שזה דבר טוב מאוד שאדם מחליט לבוא למפלגה דמוקרטית ולא למפלגה שיש בה שליטים יחידים, תוספת נער וראויה, וגם הוא עורר גם גל התפקדות מאוד גדול. אנשים אומרים, טוב, אמא, בגבי, גם אני יכול, וגם אני מעודדת ככה אנשים להתפקד למפלגת העבודה, ואומרת, הנה, בבקשה, הדבר הזה חי ונושם. את אומרת... אולי לא בועט, אבל חי ונושם. כן, זהו, את אומרת מפלגה דמוקרטית, אבל אני לא בועט ולא, והחי ונושם בקושי, 8 מנדטים בסקר האחרון. תראה, זה, להתכחש למצבה הגרוע של מפלגת העבודה הזאת תהיה עיוולת. ברור שמצבנו הפוליטי והציבורי בכי רע, וזו לא תהיה הגזמה לומר זאת, אבל אני מאמינה שהנחיצות של מפלגת העבודה, סדר היום שלה, סדר יום שהוא ציוני, ממלכתי, סוציאל דמוקרטי, שוחר שלום, הוא סדר יום שרק מפלגת העבודה מחזיקה בו היום, והוא מאוד מאוד נחוץ למדינת ישראל, וצריך לתחזק אותו בכל נחזור, הכוח. מיד נחזור אלייך על עוד כמה שאלות בעניין מפלגת העבודה, אבל עכשיו אתה, דוד ביטן, בדרך כלל אתם הליכודניקים, תומכים במפלגת העבודה כיריבה... אנחנו, לא, אנחנו בעד לעזור למפלגת העבודה. כן, כן, אני אומר את זה במפורש. עכשיו הרקת אותם. אנחנו רוצים שמקבלו מנדטים על חשבון לפיד. אל תמשיך, אל תמשיך. על חשבון גנבת המנדטים. הם פשוט צריכים... שלי מוותרת על הסיוע הזה. במקום ללכת, עם כל הכבוד לאבי גבאי, מה הוא עושה? שעושים ממנו עכשיו איזה מנהיג, הוא איש שמאל, שכחלון נתן לו להיות שר בממשלת ימין, היה שנה אחת שר לחוט הסביבה, לא ראיתי משהו מיוחד שהוא המילה עשה. המילה שמאל היא מילה נרדפת לרשע. אבל אני אומר לך כן. דבר, הם כדי להצליח, הנה נתן לך ייעוץ בחינם, אולי תהיה, את כבר לא מתמודדת בשוט העבודה. טוב שהגעתי לכאן לאולפן. הבעיה שלהם, הבעיה שלהם. אמר שאני לא מתמודדת. אבל את תומכת באמיר פרץ, לא? זה מה שהבנתי. איזה סלט פוליטי עשית לכם. שלי, עוד מעט ייתן לך לסדר את הסלט. חוסר התמצאות כזה במה שקורה במפלגת העבודה. לא, דווקא אני מתפצל מאוד. בוא נראה אותך מתמודד בסופו של תהליך. נראה. בוא נחכה עוד כמה חודשים ונראה. אבל אני אומר משהו אחר. הם צריכים להבין דבר אחד. להפסיק להביע עמדה לפי מה שנתניהו אומר. אם נתניהו בצד א', הם הולכים לבית. שתחילו להסתכל על הציבור הרחב ולקבוע את העמדות שלהם מה טוב לציבור. לא מה נגד נתניהו. ועובדה שלפיד יושב בצד ולוקח להם שוטה את כל המנדטים שלהם. דוד ביטן, מה שאני שומע מפלגת העבודה זה ההפך. שהם לא אופוזיציה מספיק אפקטיבית. לא, אני אומר לך, לא ההפך. היד שלך פולשת למרחב שלי, דוד. תודה. אני לא משווה לזה. אני אומר דבר כזה. לפני שאני עובר לך, שתחילו להביא עמדות לפי מה שטוב לציבור ולא לפי מה שנתניהו. שלי, אני לא... ואז הם יחזרו לקבל את המנדטים במקום לפיד. שלי, את מתמודדת? אני לא חושב שהוא יכול לעזור להם דרך אגב בעניין הזה. אני עדיין לא החלטתי אם אני מתמודדת. האופציה הזאת לחלוטין פתוחה בפניי. אני מרגישה קצת שאני מנג'זת לציבור, אבל אתה פשוט שואל אותי, אז אני חייבת לענות. כשאני אחליט, אני יודע. ולהסתדרות? זה כמובן שהבעת עלייה, כן. גם. אוקיי, נעבור לאגף הזה. אורי זקי, תחילת ההשתקמות של השמאל? אבי גבאי? אני לא, אני חושב שאבי גבאי איש חיובי מאוד, ואני שמח שהוא מצטרף קודם כל למערכת הפוליטית ממש, ולא רק בתפקיד מיניסטריאלי, אלא כמועמד לכנסת, אולי אפילו לראשות מפלגה, עוד לא הכי זמן אמר. רק רוצה להזכיר, אגב, בהקשר של השאלה שלך לשלי, שהיא מובילה בסקרים, לפי כל מה, ש... כן. לפי מה שראיתי.
תראה, העניין של מפלגת העבודה, אני חושב, ושלי כבר עמדה בראשה, וגם אמיר פרץ, ששני בעיניי מנהיגים מובילים של, של המחנה, יש משהו בגרעין של מפלגת העבודה, שלא משנה מי עומד בראשה, בסופו של דבר היא חוזרת לנסות ולהיכנס לממשלת הימין, במידה והיא לא מרכיבה את הממשלה, וזה כבר הרבה שנים לא קרה. לא כשאני אמרתי. נכון, ואחרי זה, ולכן אני חושב, בין השאר, גם אחרי זה גם לא היית. ולכן אני חושב, רגע, אני מאוד הייתי רוצה ששלי, אני חושב כדמות, וגם אמיר, יובילו יציאה והקמה של מפלגה סוציאל דמוקרטית, שלא יהיה בה את הרדיפה הזאת אחרי ממשלות הימין, שבעיניי היא מה שגומרת את מפלגת העבודה. שרה, משפט שניים על מפלגת העבודה. אני לא פרשנית פוליטית, ואין לי המון מה לתרום. הוא נראה לי אדם ראוי, נראה לי אדם הגון. ומצבה של מפלגת העבודה? שיהיה בהצלחה. ומצבה של מפלגת העבודה, איך נראה לך? שיהיה בהצלחה. שיהיה בהצלחה לכולם. ההתמודדות הקשה של מפלגת הימין היא מפלגת יש עתיד. אנחנו רצים לקריאה האישית. ריזקי, אתה ראשון. כן, אתמול העבירה הממשלה החלטה שמאפשרת לראש הממשלה לגייס תרומות פרטיות לחגיגות 70 השנה לקום מדינת ישראל שיחולו בשנה הבאה. פשוט שכחו כנראה... עוד שנה וחצי. נכון. ואני חושב שביום הולדת ה-70 של המדינה הזאת, שיש לנו הרבה במה להתגאות, גם צריך להראות עצמאות. הגיע הזמן שלא נהיה כמו איזה פושטי יד בפני גבירים בחול לממן את חגיגות העצמאות. אולי לא צריך 100 מיליון, אפשר לעשות חגיגות יותר צנועות. יש לנו הרבה מה להתגאות. מדינת ישראל צריכה לממן בעצמה את חגיגות יום העצמאות ה-70 שלה. תודה. שרה עצניקוין. אני רוצה לדבר על קמפיין שרץ ביממה האחרונה, בשתי יממות האחרונות ברשת החברתית, קוראים לו עכשיו תורנו, וזה קמפיין לגיוס המונים למען אבינועם בוכריס, לוחם שלחם בצוק איתן, שריונאי, שעכשיו מתמודד עם מחלת ה-ALS, ניוון שרירים, הצליח לגייס, מאחוריו עומדים שני בחורים, מאיר לאש ורובן לורנצי, והוא הצליח לגייס מעם ישראל המדהים, 230 אלף שקל, רק באמת בשתי יממות. תודה רבה לך, שלי יחימוביץ'. אני רוצה להתייחס טרגדיה ולאסון הנוראים אתמול על האמא ששרפה למוות את בנותיה והתאבדה. אנחנו לא שמים לב שבתוך הבית לפעמים ילדים הם קורבן גם לרצח, אנחנו שומעים על רצח, אבל הרבה מאוד ילדים מוקים בידי הוריהם, קורבן להתעללות מינית. בעצם המקום שאמור להיות הכי בטוח בשביל הילדים הוא לפעמים המקום הכי מאיים ונורא, וזה קצת מכניס לפרופורציות את הרדיפה אחרי מטפלות וגננות ששמים עליהן מצלמות מעקב, וכל פיפס שלהן זוכה לחשיפה ובולטות. קודם כל לטפל במה שמתרחש בתוך הבית. הבית יכול להיות מקום מאוד מסוכן לילד. מה את מציעה? ראשית, כמובן, זה קשור קשר ישיר למערך הסוציאלי ולחוסן שלו וליכולת להבחן ילד במצוקה, ילד עם סימנים כחולים, ילד שהוא במצוקה נפשית, וכשאנחנו רואים את ההתפוררות של מדינת הרווחה ואת הקיצוצים הרוחביים בתקציב, אז הפועל היוצא של זה, זה יותר עובדות סוציאליות שהן עובדות קבלן, פחות גופי רווחה וחינוך שמתעסקים בילדים האלה, והדבר הזה מקרין גם אל תוך המציאות הביתית, וגם לדבר על זה קצת. לפעמים הסיפור הציבורי הוא קובע אפילו יותר מעשי חקיקה, ושוב אני אומרת, יש מרדף, וזה נורא סקסי במרכאות כפולות ומכופלות, לספר על מטפלת שהתעללה בילד, ההורים כן. שמו לה מצלמות מעקב. יותר ילדים נתונים להתעללות של ההורים שלהם, מאשר ילדים שנתונים להתעללות של גננות ומטפלות, שרובן עושות את עבודתן נאמנה. תודה רבה, דוד ביטן. אני רוצה להעלות על נס את הסיוע לעסקים הקטנים. 44 אלף עסקים קטנים מסגרו בשנת 2016. אנחנו צריכים להביא חבילת חקיקה וחבילת סיוע תקציבי לעסקים הקטנים. הם הבסיס, 90% כמעט מעסקים מדינת ישראל עסקים קטנים. הגיע הזמן שנסייע להם בשנת התקציב 17-18. קריאה האישית שלי היא על שנה היסטורית, 2017. שימו לב מה קורה ב-2017. 50 שנה למלחמת ששת הימים. 70 שנה להחלטת האום כ"ט בנובמבר, ו-100 שנה להצהרת בלפור. כל זה קורה השנה ב-2017. אני בטוח שסביב התאריכים האלה יהיו דיבורים רבים ואולי מעשים שונים. זאת השנה שצריך להתחיל להגיע למסקנות כאלה, אחרות, אבל נדמה לי שזאת שנה היסטורית שמחייבת גם החלטות היסטוריות. עד כאן קריאה אישית, עד כאן קריאה שלישית. שלום שלום. תודה רבה.